אני באמת רוצה לאחל, זה לא רק חג פסח שמח, זה חג אביב שמח, זה חג פסחה, זה חג של כולם, זה ערבים, יהודים, דרוזים, שרקסים, בדואים, נוצרים. החג הזה הוא חג באמת של, איך לומר, להתחיל את האביב זה להתחיל לנשום מחדש, להביט קדימה, לראות את המשימות שעומדות לפנינו, להרגיש באמת שהטבע הוא דבר כל כך משמעותי, ואני שמח מאוד על המפגש הזה היום, כי היום הוכחנו שבתוך ראשי הרשויות הסביבה חוצת גבולות. ולשמחתי הגיעו כאן ראשי רשויות מכל מגוון הקשת, הגיאוגרפית, החברתית, הפריפריאלית. באמת יש פה נוכחות בלתי רגילה, והרבה מאוד ראשי ערים הגיעו, ואני באמת רוצה להודות לכם על כך. אני מזמין את כולכם ליהנות מהעבודה הקשה שעשינו משך כל השנה, לשלוח את האזרחים שלכם לפארקים השונים, גם של רשות טבע וגנים, גם פארק אריאל שרון, גם הנחלים ששוקמו, לקישון, כל אחד לפי האזורים שלו, תוכלו למצוא את האירועים השונים באתרים שלנו. אני חושב שזאת התקופה, מגיע לכם, מגיע לאזרחים שלכם, מגיע למשפחות שלהם, לכו ליהנות מהטבע, כי אנחנו רוצים להחזיר לציבור טבע נקי, טבע מזמין, טבע מחבק, טבע שאתם אוהבים אותו, ואנחנו גם כן נחזיר לו באהבה גדולה, כי הוא נותן לנו באמת המרב. אז זה למען הדורות הבאים, חג שמח וכשר לכולם, חג אביב שמח, חג פסחה שמח, ואיך לומר, בשורות טובות, שיש שלום במדינה הזאת.